ודאי לא נשאתי דברים בנושאים פוליטיים. כמו חלק מכם, התחלתי להפגין בשנה האחרונה, תחילה עם המבוגרים בכיכר רבין. אלה מכם שלא יודעים, זה רוע בגיל הממוצע, היה שם אנשי 60 ומתקדם, אני הורדתי את הגיל הממוצע, וההפגנה הייתה כזו שבשלב מסוים ניגשתי לאחראי על ההפגנה, וביקשתי שיביאו ניידת טיפול נמרץ, כי הגיל הממוצע היה כזה, שאם ההפגנה לקחה שנתיים, לפחות בן אדם אחד ימות מיטה טבעית. משם אנחנו עברנו לבלפור, והתמונה כבר הייתה שונה לחלוטין. היו שם הרבה צעירים, לקחו את המוט של הניהוג, וטוב שהיה ככה דבר. אחרי שהעבירו החלטה בלתי חוקית לצמצם את טווח ההפגנה לקילומטר אחד, אגב, אני לא יודע אם כולם יודעים, החלטה שבוטלה יום אחד לפני שהייתה אמורה להידון בבגץ. עברנו להפגין בצמתים, ואנחנו היינו, אני לפחות, בצומת דניה. כעת, הפגנה זה דבר אחד, אבל לעשות דברים זה דבר אחר. זה סיפור אחר, אבל גם אני וגם אתם, כולנו, נמצאים בסיפור אחר לגמרי. ישנם נושאים רבים שאפשר לדבר עליהם, ישנם נושאים רבים בהם נחצה הקו האדום. אך בנושא ההסתה חצינו קו אחר, קו סטני, איני יודע איזה צבע לתת לו, אולי הצבע הנכון לקרוא לו זה אדום דם, וזה מה שקורה. קו זה מתואר בדרישתה בשבוע שעבר של תנועת הדגלים השחורים מהיועמ"ש לפתוח בחקירה פלילית נגד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו ונוספים בחשד להסתה. אני מניח שאני לא אחדש לכם, אבל אני רוצה להקריא לכם מספר שורות מהקובלנה שהגישו. בין היתר נכתב כי ראש הממשלה ותנועת הליכוד פרסמו גם הודעה לתקשורת בזו הלשון: רעידת אדמה, לא פחות ולא יותר, רעידת אדמה, איראן מעודדת בסתר את הפגנות השמאל של הדגלים השחורים בניסיון להפיל את ראש הממשלה נתניהו. כך חשפה היום חברת פייסבוק בדוח רשמי. איראן השתמשה ברשתות החברתיות, רגע, אני אתן לכם רמז מתי, זה בסדר. איראן השתמשה ברשתות החברתיות כדי לתדלק את הפגנות השמאל נגד ראש הממשלה נתניהו, וכן לייצר ביקורת על מאבקו בקורונה. רבותיי, אני מצטט את ההודעה של הליכוד ונתניהו. איראן שפועלת להשמדת ישראל בניסיון להשיג נשק גרעיני ולחמש את האויבים סביבנו, משקיעה במאמצים להפיל את ראש הממשלה נתניהו, משום שהיא יודעת שנתניהו עומד כבר שנים כחומה בצורה נגד ניסיונות אלה. גם אם הפגנות השמאל יחליפו את הדגלים השחורים בדגלים ורודים, הם לא יוכלו לטשטש את העובדה שהם נתמכים על ידי אחד המשטרים החשוכים בעולם, ולשניהם, לנו המפגינים ולאיראן, יש מגמה משותפת להפיל את ראש הממשלה נתניהו. לא ניתן לאיראן לנצח. רבותיי, אם זה לא היה אמיתי, זאת הייתה בדיחה. בדיחה גרועה, אבל בדיחה. בדיחה מטורללת. אבל רבותיי, זאת לא בדיחה. לפני שאמרתי את הדברים האלה, פחדתי שפשוט יתבעו אותי על לשון הרע. אז התקשרתי לחברים על מנת לוודא זאת, קראתי את הודעתה המקורית של פייסבוק, בה הודיעה לפני שבועיים על הסרת חשבונות פיקטיביים, ואפילו ראיתי תמונה של הצוללת באחת ההפגנות. קראתי שוב את הודעת הליכוד, קראתי שוב, ועדיין לא האמנתי, ואני לא אסתיר את זה מכם רבותיי, העברתי את הנאום הזה דרך עורכת דין, שתגיד לי אם אני יכול להגיד את הדברים שאני אומר. ביבי יודע שזה שטויות, הוא יודע שאין בזה אמת, אבל זה לא הפריע לו לתמוך בטירוף. ביבי, תתבייש, בושה, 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 בושה. ההסתה הזו זה לא הסתה חדשה. פעמוני ההזעקה היו צריכים לצלצל ולא להפסיק. כשלחס על אוזנו של הרב כדורי, השמאל שכחו מה זה להיות יהודי. לא הבנו שזה התחלה של משהו נוראי.
והסתה המשיכה והמשיכה וממשיכה. מלכתחילה תויגנו כשמאלנים, עם סמך, שמאלנים, זה הדבר הכי גרוע שקיים. אחר כך הפכנו לאנרכיסטים, קיבלנו שדרוג למפיצי מחלות, אחר כך אנחנו חייזרים, ועכשיו אנחנו נתמכי איראן שמנסה להפיל את ביבי. עד היכן תגיע? ורבותיי, רבותיי, זאת לא הבושה הגדולה. אני אגיד לכם מה זה הבושה הגדולה. אחרי הסתה הנוראית הזו, הדבר המשמעותי שיש לביבי להגיד ביום הזיכרון לרצח רבין הוא שקיימת הסתה מסוכנת נגדו ונגד משפחתו. ביבי, אין הסתה נגדך ונגד בני משפחתך, אתה ההסתה. אתה יודע שזה פייק ניוז, אבל חלק מהעוקבים אחריך לא. בושה, בושה. רבותיי, דבר לא יעצור את ביבי בניסיונו לברוח מאימת הדין. הוא פגע בבריאות הציבור כתוצאה מלקיחת החלטות נגועות בשיקולים פוליטיים, ואנחנו רואים את זה כל יום. הוא פגע ופוגע בכלכלת ישראל כתוצאה מלקיחת החלטות נגועות בשיקולים פוליטיים. הוא פוגע במערכת המשפט בו הוא משתלח ללא הרף. הוא פוגע בדמוקרטיה. מה הוא יעשה? האם הוא יגרור אותנו להסלמה כדי להימלט מאימת הדין? לא, זה לא ייתכן. אבל את זה אמרתי על הרבה דברים שחשבתי שלא ייתכנו, והם קרו, ועוד איך הם קרו. אז ביבי, מדינת ישראל חשובה לנו, עם ישראל חשוב לנו, הדמוקרטיה חשובה לנו, ואחוות אחים שהיא הבסיס לחוסן הלאומי, שכחנו את זה, אבל גם היא חשובה לנו. אז פשוט תארוז את חפציך ולך, לך למען עם ישראל. אז פשוט ארוז את חפציך ולך, לך למען עם ישראל, לך למען מדינת ישראל, ולך למען שמך או מה שנשאר ממנו. ביבי, לך הביתה.